לא טוב. לא טוב, דנושקה, לא טוב. פעם הבאה תעשי אותו דבר, רק קפצת רחוק. טוב. ביי. לא טוב. אני לא מבין מה, את עשיתי מרד. לא קיבלת כסף מאיגוד בזמן. אני לא מקבלת פה כסף. נו, אז מה הבעיה? אין פרבלמה בכלל. עכשיו את יכולה קפץ רחוק. אתה פשוט לא מסביר לי איך לעשות את זה. ואני צריכה הסבר על טכניקה, על הסדרת נשימות. לא, קפץ רחוק, פשוט. קפץ רחוק. דנושקה היא בן אדם שיש לו תירוצים, שהוא עצלן, והכי גרוע, שיש לו תירוצים. טוב, דנושקה, אני עכשיו הבנתי. את רצה שאני, איך להגיד, יעשה לך הסבר פשוט. נכון, נכון, תודה רבה. אוקיי. אוקיי. שימי לב. עכשיו אני קרוב, נכון? עכשיו אני עומד רחוק. עכשיו אני קרוב מדי באופן מטריד, ועכשיו אני רחוק. עכשיו יותר רחוק. עכשיו עוד יותר רחוק. עכשיו עוד יותר קרוב. עכשיו קרוב. עכשיו, כל מה אני מבקש ממך, דנושקה, את הלכת למסלול, קפץ רחוק. ואתה לא עוזר לי עם זה. אני לא עוזר לך. אני תבואי פה כל בוקר, שני אבטובוסים, יושבת ליד אישה, מה יש לה ריח זה מקורקום, נתן חיים שלי, ואת אמרת לא עוזר? זהו, נגמר אמון, הלכת למקלחת, הלכת. אין פה מקלחות. אז לך, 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 לך ממטרה, לך, איפה לך? איתי, קפץ גבוה, לא נמוך איתי, גבוה.